נשאל את השאלה המפורסמת, נקרא מה בעל הסולם אומר, ונסביר את הנושא, וגם בהמשך נחזור למאמר. על מה סובבת החוכמה? שאלה זו כמובן עולה על כל בר דעת, וכדי לתת תשובה מספקת לשאלה זו, אתן הגדרה נאמנה ומשומרת. כי חוכמה זו היא לא פחות ולא יותר, אלא סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך, בחוקים קבועים ומוחלטים, המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה, הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אז נתן לנו הגדרה מדויקת ביותר לחוכמת הקבלה. מה ההגדרה? סדר של שורשים המשתלשלים על דרך קודם ונמשך, בחוקים קבועים ומוחלטים, המתחברים וקולים למטרה אחת מאוד נעלה, הנקובה בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אם ככה, כל חוכמה נמדדת ונערכת על פי תכליתה. כמו שאמרנו, חוכמת המוזיקה על פי המוזיקה, חוכמת המשחקים על פי המשחקים. מה המטרה של חוכמת הקבלה או חוכמת האמת? גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה. אם ככה, זו החוכמה הכי גבוהה שיש. למה? כי כל ההוויה של המציאות בא כדי לגלות את האלוקות, כדי לגלות את הקשר לשלמות, את הקשר לנצח, את הקשר לבורא. למה העולם הזה נראה הפוך לגמרי? אנחנו נדבר מזה בהמשך. אבל זו המטרה של החוכמה. כל הפרטים בחוכמה באים לבאר את זה. כל המהלכים בחוכמה באים לבאר את זה. האמת שבכל דבר גם זה עובד כך, אפילו בחוכמת הטבע זה עובד כך, רק שם זה ברובד מאוד נמוך. חוכמת הקבלה זה ברובד האמיתי. גם יש עוד עניין מיוחד, שכל החוכמות עוסקות בזמן ומקום מהיעדר חילוף ותמורה. וחוכמת הקבלה היא היחידה שעושה את זה, גם חוכמת התורה עושה את זה, אבל בצורה כללית. אבל חוכמת הקבלה היא הכי מדויקת לעניין הזה, הכי קולעת למטרה, הכי מפותחת בעניין של גילוי האלוקות מעבר לזמן ומקום היעדר חילוף ותמורה, מעבר לעולם הזה. כל חוכמה, לא משנה כמה גבוהה תהיה, היא עוסקת רק בעולם הזה. אפילו החוכמה של תיקון המידות, היא עוסקת במידות של נפש בהמית, בתחתית עולם העשייה. חוכמה של פיזיקה קוונטית, תורת המתרים, היא עוסקת בפרטים יותר עדינים בחומר הגשמי. אבל זה עדיין נתון לזמן ומקום, זה לא משנה כמה מהר האלקטרון יסתובב. זה עדיין בגשמיות. זה שהוא מסתובב לי, והוא נמצא גם פה וגם פה בגלל שהוא מסתובב מהר, והמהירות מכסה על ההיעדר, זה לא עוזר לי מבחינה נפשית. אני יכול להרגיש עדיין בדיכאון, אם יש לי פה המון גלידות שעשויים מהרבה אטומים. זה לא עוזר לי. למה? נדבר על זה בהמשך, אבל חוכמת הקבלה היא היחידה, באופן כללי התורה, רק יש בה דרגות, דומן צומח חיים מדבר, נגד פשט רמז דרש וסוד. אבל חוכמת הקבלה העולה על כולנה, שהיא באמת נקראת גם חוכמת האמת. זה השם המקורי. אבל חוכמת הקבלה זה הלבוש הכי גבוה על חוכמת האמת. אבל גם הגמרא מדברת פנימיות. גם המשנה, מלשון נשמה, מדברת פנימיות עצומה. כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. רק יש בזה רובדים, מה הצינור הכי זך שמעביר באיכות הכי גבוהה את הידע, את החיבור, את האור. אני יכול להשתמש בברזל עם חלודה, אני יכול להשתמש בסיב אופטי, אני יכול להשתמש ביהלום, אני יכול להשתמש בפלסטיק. וזה רק משל כמובן. חוכמת הקבלה היא הלבוש הכי גבוה. גם יש סיבה למה הייתה מוסתרת בהרבה דורות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, שניגע בתולדות חוכמת הקבלה. אבל הרעיון הכללי, שזו החוכמה הכי גבוהה שיש. היא הייתה גם מוסתרת הרבה שנים מהעולם, הייתה מגולה רק לצדיקים. למה? כי האנושות לא הייתה עדיין בהתפתחות שהיא ראויה להשתמש בה. רשב"י לא גילה את החוכמה הזאת לדורו, אפילו אריזה לא. בעיקר לדורנו, לדור עקבתא דמשיחא. וגם רואים את זה בעיניים, איך האנושות התפתחה
אפילו מבחינה גשמית, איך נהיה לנו כזה ידע, אינטרנט, מצוסים, פצצות, תורת היחסות, אפילו תורת הקוונטים, זה לא בגלל שהם חכמים כל כך, פשוט האנושות התפתחה, הנפשות התפרטו, בעלי ההמצאות התרבו, וזה התבטא אפילו בדברים הגשמיים. אנחנו מעבירים ידע דרך אור עכשיו, אור גשמי, אבל דרך אור, במהירות האור, פחות או יותר, חלקי מקדם שבירה של הסיבים האופטיים. מי היה מאמין לפני 300 שנה דבר כזה? תראו כמה התפתחנו. זה רק איזה סימן להתפתחות הנפשית. יכול להיות לי את הדרכים להגיע לכל העולם, ואני מרגיש ריק ובודד, כי החיבור הוא רוחני, הוא לא גשמי. אבל זה רק איזה סמל. לכן, חוכמת הקבלה היא היחידה שמתעסקת מעבר לזמן במקום מהדרך חילוף ותמורה. וזה הייחודיות הכי גבוהה שלה. ויותר מזה, היא עושה את זה בצורה הכי גבוהה שקיימת. היא השורש לכל החוכמות. וכשלומדים רואים את זה. רואים איך הפיזיקה מסתדרת על פי הקבלה. איך תורת הקוונטים מסתדרת על פי הקבלה. איך כל החוכמות כפופות אליה כבן אל מולידו. איך הוא אמר? סדר של שורשים. המשתלשלים על דרך קודם ונמשך. למה על דרך קודם ונמשך? מה זה קודם ונמשך? סיבה ותוצאה, עילה ועלול, חוקים של לוגיקה, מדע אם תרצו. אבל זה מדע שהוא נביאה של האמונה. מה זאת אומרת? זה פרטים שיש להם כלל, זה לא פרטים בלי כלל. זה כל הרעיון של סיבה ותוצאה, עילה ועלול, זה אומר שיש תהליך. אם יש תהליך זה אומר שיש מי שמוליך את התהליך, מי שהתחיל את התהליך, מי שברא או יצר את התהליך, מי שמשגיח על התהליך. כמו המשל הזה עם, יש הרבה משלים כאלה, אבל נגיד ניוטון בנה איזה מודל אסטרונומי, ובא אליו איזה אחד אמר לו, וואו, איזה יופי, איך עשית את זה? הוא אומר, לא עשיתי את זה, זה פתאום נהיה פה. הוא אמר, איך, מה, יש פה שמש, כוכבים, כל כך מסודר, איך זה נהיה? הוא אומר, באמת, זה נהיה פתאום. הוא אומר, אני לא מאמין לך. אמר, אם אתה לא מאמין לזה, איך אתה מאמין, או איך אתה לא מאמין, שהשמש הסתדרה לבד, שהגלקסיות הסתדרו לבד. על אחד כמה וכמה בדברים הרוחניים. רק היות והתפיסה שלנו היא של הסתרה ונפרדות, וזה נדבר בסוד המראה הגשמית, אז אנחנו לא רואים את התמונה, אנחנו לא רואים את האמת, ולא רואים את ההשגחה. עם כל הגילויים של המדע, לא הגיוני שהוא לא מוצא את הבורא. אבל הוא לא מוצא את הבורא, למה? כי הוא לא מחפש נכון. את הבורא מחפשים עם נשמה. אבל אנחנו נדבר על כל זה בהמשך. לכן, חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שיש, כי היא עוסקת בצורה הכי גבוהה, בצורות הרוחניות, בחומרים הרוחניים, מעבר לזמן ומקום, וכשמבינים את זה, מבינים הכל, כל דבר ודבר. רק מה? יש עניין שאין לנו עניין, באופן רגיל, להבין את חוכמת הקבלה כדי להשליך אותה לגשמיות. למה? כי כל החוכמה עוסקת בעולמות הרוחניים שהם מעבר לזמן ומקום. מה הטעות של רוב האנשים? שהם רוצים את הקבלה כדי להבין אותה בגשמיות. וזה נקרא עבודה זרה. זה אחד הסיבות שחוכמת הקבלה הייתה מוסתרת גם המון שנים. עד שניתנה רשות לגלות את הדברים, בגלל הרבה סיבות שנלמד אותם במקום המתאים. אבל חוכמת הקבלה, כל המטרה שלה להעלות אותנו מעבר לזמן ומקום ולהשיג את הדברים ברוחניות. היא לא באה כדי שנשיג או נלביש אותה בגשמיות. לכן מצד אחד כל החוכמות כלולים בה, כל דבר שתרצו, הכל, אפילו איך האלקטרון רוקד ולמה הוא רוקד ככה ולמה יש 5 חושים ולמה העין בנויה כמו שהיא בנויה ולמה הפה פה ולא פה, והכל חוכמה נפלאה, בהשגחה נפלאה, מתוקנת ונערכת מראש. אבל עם זאת, היא לא באה בשביל העולם הזה בכלל. היא באה בשביל העולם האמת. ונדבר מזה. אבל היא החוכמה הכי משבחת שיש. למה? כי היא כוללת את הכל. וזהו חכם הרואה את הנולד. כשאני מתעסק בשורש, אז אני רואה את כל התוצאות הנובעות מהשורש. כשאני משיג את הכלל, אני רואה את כל הפרטים.
ונדבר מזה במקום. אבל למה זה עניין של קודם ונמשך? היות והנבראים הם מורכבים, היות ויש תהליכים במציאות, נלמד עוד מעט למה, יש סדר מדויק ביותר ממחשבת הבריאה עד לפרבולה האחרונה, שזה תחתית עולם העשייה. לכן זה סדר מדויק ביותר של קודם ונמשך. היות וכדי להגיע בחזרה לשלמות למחשבת הבריאה, אנחנו גם חייבים להלך בדיוק באותו סדר. אבל כל הסדר הזה, בשביל מה הוא בא? בשביל קשר לאלוקות, בשביל קשר בין הבורא לבריאה, בשביל יחד, בשביל אהבה. אבל לא אהבה שתלויה בגוף שחי 70 שנה, אלא אהבת נצח בדבר שהוא מעבר לכל דמיון, עד כדי כך שאנחנו שוכחים בכלל מה זה נצח, מרוב שאנחנו תמונים בתוך ההיעדר. אבל לא נעריך כאן. נלמד את זה, כמו שאמרנו, לפי הסדר. לכן חוכמת הקבלה היא החוכמה הכי גבוהה שמלמדת אותנו את השגחת הבורא על בריאותיו ואת הדרך להתקשר לבורא. ואגב, להתקשר לכל דבר במציאות, לנבראים, לאהבה, לחיבור, שזה הכל מתנקז ונהרג לדבר אחד, שזה נקרא השוואת צורה, דבקות. בבחינת ישראל ואורייתא וקודשא ברוך הוא חד הוא, ונדבר מזה במקום. את הקטע הבא נלמד בפעם הבאה, ועכשיו נסביר קצת יסודות בלימוד הקבלה, בלימוד הנשמה, כדי שיהיה לנו את הכלים להמשיך להבין את הלימוד ואת כל אין סוף כמעט פרטים שיש כאן, שאי אפשר להעביר אותם על רגל אחת, אבל אנחנו ננסה לתת טעימה, ובעזרת השם, אחרי שיהיה קצת טעימה בדברים, נוכל יותר להתקדם, וכל אחד בקצב שלו גם יוכל להמשיך עם הדברים ולהבין אותם. יסוד א', מחשבת הבריאה. מהי מחשבת הבריאה? מהם הנבראים? שאלה טובה. למה אנחנו קוראים לבורא בורא? יש חוק בחוכמת הקבלה שנקרא שאין תפיסה באור בלי כלי, שכל מה שלא נשיג לא נדעו בשם. למה אם ככה מקובלים קוראים לבורא בורא? או בכלל אנחנו קוראים לו בורא, היות והוא ברא את הבריאה. מה זה הבריאה? זה דבר שהוא חדשותי, שהוא יש מאין, שהוא לא היה והוא פתאום נהיה. מה זה אומר? הבריאה באופן כללי היא נקראת רצון לקבל הנאה ותענוג. מה זה רצון? רצון זה חיסרון, שחסר לי משהו, שיש לי השתוקקות למשהו, זה לא משנה מה, זה יכול להיות לגלידה, לשניצל, לגלקסיה, אנחנו מדברים על הרעיון המופשט, וזה יכול להתלבש באין סוף דברים כמעט. יש סדר במה זה מתלבש, אבל באופן כללי נבין את הרעיון. יש כלי, אוקיי? כלי זה אומר שהוא משתוקק למשהו, שחסר לו משהו, שהוא תאב למשהו, והמילוי של הכלי גורם לי תענוג, גורם לי אושר. אוקיי? אז יש את הכלי, ויש את השפע שממלא את הכלי. יש גם את השפע שנותן את הרגש הכלי, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אם ככה, מה הבורא ברא? למה אנחנו קוראים לו בורא? היות והוא ברא אותנו כדי להיטיב לנו. מה הקשר שלנו לבורא? לעצמותו, לשלמות האינסופית שלנו תפיסה בה, רצונו להיטיב לנבראיו. למה יש פה ייסורים? למה העולם כזה חשוך? בחיצוניות שלו לפחות. נראה בהמשך, אבל אנחנו מדברים על הדברים על פי הסדר הטהור והעליון. והבורא נקרא בורא כי הוא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. בצורה אינסופית, למה? היות והבורא הוא אינסופי, אז הוא גם רוצה להיטיב בצורה אינסופית. עכשיו, באופן כללי, שהכלי ריק, הוא מרגיש סבל וייסורים.
שהכלי מלא, הוא מרגיש הנאה ותענוג, ככה אנחנו בנויים. ממה נתמלא, איך נתמלא, אנחנו נראה בהמשך, אבל זה הרעיון. עכשיו, הבורא, אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל. אנחנו אפילו לא יכולים להבין מה זה, כי כל המהות שלנו, כל ההוויה שלנו, היא דרך חיסרון, דרך כלי. והטבע של הבורא, של האור כביכול, זה הפוך לגמרי, כי הטבע שלו הוא שלמות, הוא מילוי, והטבע שלנו הוא חוסר. אבל מה גורם לנו לשלמות, לאושר? יש שתי דברים, שהכלי מלא, ושהכלי בהשוואת צורה עם האור, עם המציל. ונדבר על זה ונרחיב בזה בהמשך. אבל מה שניקח איתנו מפה, שכאשר הכלי שלנו מלא, אנחנו מאושרים. שהוא ריק, אנחנו מרגישים ייסורים. למה? כי ככה הבורא ברא אותנו. מה המשמעות של כלי? מה זה כלי ברוחניות? הכלי זה הרצון. כלי ברוחניות זה לא הגוף הגשמי וזה גם לא הכוס הזאת. זה רק משל או דמיון שבא ללמד אותנו איך העולם הפנימי בנוי. מה זה כלי? השתוקקות. עכשיו הכלי בנוי, אולי נצייר את זה, נסתכל כאן רגע על הציור, אחרי זה נצייר אולי יותר. איך אנחנו מכירים את הבורא? מה חוכמת הקבלה מספרת לנו? ההיכרות הראשונה שלנו עם הבורא, לכן הוא נקרא בורא, זה דרך מחשבת הבריאה. שכל המציאות כולה נמצאת במחשבת הבריאה, שבאופן כללי זה נקרא רצונו להיטיב לנבראיו. זה מציאות שנקראת גם הוא שמו אחד. למה? כי הוא, זה מייצג את האור, את האור אינסוף ברוך הוא, את רצונו להיטיב לנבראיו, ושמו מייצג את הכלי שהיה תמון שם במחשבת הבריאה, שצריך לקבל את ההטבה. עכשיו, הבורא ברא את הכלי הזה. למה ברא? כי זה לא היה בו. אין בו מציאות של חיסרון, של רצון לקבל, כי הרי ממי יקבל? עכשיו, זה משהו שקשה לנו להבין. אנחנו גם לא צריכים להבין את זה, כי אנחנו נבראים. ההבנה שלנו מתחילה מהחיסרון ולמטה, מהכלי ולמטה. אנחנו לא יכולים להבין מה זה אור. אנחנו יכולים להבין מהי צורת האור מבחינתנו, ונדבר על זה בהמשך, כי זה נושא עמוק. אבל המציאות הראשונה של הבריאה, של הכלי, זה הייתה אינסוף ברוך הוא. עכשיו, היה תהליך מסוים שהבריאה, וזה היה גם תמון בה, רצתה להיות שותפה לבורא, רצתה לקבל את האור בצורה בחירית ומלאה ולא פסיבית, וזה הסיבה של כל העולמות והצמצומים וכל מה שמסביב, ונדבר על זה בהמשך. כרגע אני רוצה להתמקד במבנה הכלי. הכלי, שזה מה שנברא, שזה אמרנו חיסרון, למה חיסרון? לאושר, לשלמות, למילוי. מילוי של מה? מילוי של תענוג. זה יכול להיות כבוד, זה יכול להיות מושכלות, זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות מוזיקה. אנחנו רואים שיש כל כך הרבה פרטים במציאות, כמעט אין סוף. היות וההטבה היא אינסופית. כי יש הרבה דרכים למלות את הכלי, ויש גם דרכים מאוד מדויקות, מה מביא אותו לשלמות, מה ממלא אותו. אבל המילוי עצמו, זאת אומרת, יש בזה שתי שלבים. אני כרגע מדבר על מבנה החומר של הכלי. אז מילוי של הכלי גורם לנו אושר, תענוג, זאת אומרת, על ידי השפע. שהשפע ממלא את הכלי, אני מלא. יש עוד תנאי של השוואת צורה, אבל אנחנו נדבר עליו בהמשך. אז הכלי עצמו הוא מורכב, למה? כי רק הבורא זה דבר שהוא אחדותי. רק הוא אחד. כל שאר הדברים מורכבים. הכלי מורכב מדלת בחינות ושורש, שזה נקרא גם 10 ספירות. ככה הבורא ברא אותו, היות וזה כמו המבנה, ה-DNA, השלם, המדויק והנכון, לקבל את ההטבה. זה גם, בגלל זה, כל דבר מורכב, אגב, מ10 ספירות. עד אין קץ. זה המבנה האורגני של החומר הרוחני וגם של הצורה הרוחנית של כל הבריאה. הכל מסתדר לפי זה, גם האטומים
גם התת-אטומים, גם הקוונטים, הכל עובד לפי זה. יש את המצב של הכתר, שזה כמו שורש לשורש, שזה מייצג את זה שיש משפיע, את רצונו להיטיב לנבראיו, את האין סוף. יש את החוכמה, שזה מצב שהאור והכלי באו כאחד. למה? היות ואנחנו תופסים את עצמנו דרך תהליך. התהליך מאפשר לנו להיות שותפים מלאים ולהרגיש שההשתוקקות שייכת לנו. במצב הזה של חוכמה, שכאן גם הרצון לקבל הגדול מצד אחד, אבל זו קבלה פסיבית. למה? כי הרצון הזה הגיע מהכתר, זה כמו עובר בימי אמו. הוא לא מרגיש שזה שלו, זה הפעם הראשונה שהוא בא. ומי נתן לו את הרצון הזה? הכתר, המשפיע. אז יש לו רצון, אבל הוא בטל כנראה בפני אבוקה. למה? כי הוא לא מרגיש שזה שלו, כמו תינוק. למה הוא לא מרגיש שזה שלו? כי זה הכתר נתן לו את זה. כי הבורא נתן לו את זה. בבינה, מה קורה? שזה גם נקרא מודעות. הוא אומר, אני לא רוצה לקבל באופן פסיבי, באופן אוטומטי. אני רוצה להיות כמו הבורא. אני רוצה להיות משפיע. אני מתנגד לרגילות, לדבר האוטומטי שבי. וזה נותן לו מודעות. שורש לבחירה. אז בינה, מה הוא עושה? הוא מוותר על הקבלה, כי הוא רוצה להיות גם משפיע, כמו הבורא, כמו שהבורא משפיע. אבל זה דווקא נותן לו להרגיש את עצמו עוד יותר. לכן, עיקר הכלי גם מתחיל מפה, מבינה. למה? כי פה התנועה הייתה מכתר, מהבורא, שהוא נתן לי את הרצון לקבל כמו עובר. אבל פה אמרתי, אני רוצה להשפיע. אז זה כבר, אני מרגיש את עצמי. זה כמו ילד שאומר לאמא שלו, אמא, אני רוצה לעשות את האוכל. אני רוצה לעשות ככה וככה. לכאורה הוא לא מקבל, שהאמא תעשה לו את האוכל. לכאורה, פה הוא צריך להיות משפיע. למה? כי הוא אומר לאמא, אני רוצה לעשות, אני לא צריך שתתני לי. אז הוא פחות מקבל לכאורה. לכאורה, אבל הוא אומר, אני רוצה. אז אמנם הוא עושה פעולה שונה מהרגילות, מהאוטומט, אבל הוא עושה אותה מצידו. לכן פה דווקא העוביות של הרצון שלו יותר גדולה. לכן פה גם יש לו מודעות. כי הוא דוחה את האוטומט, דוחה את הרגילות. יש אין סוף של דברים לדבר על זה, אני מדבר על זה באופן מאוד מאוד כללי. יש כל כך הרבה לדבר על זה, וכל תלמוד 10 ספירות מדבר על זה, וכל חוכמת הקבלה. זה ממש בקטנטנה. בהמשך אנחנו נפרוט את הדברים יותר, כי אי אפשר להיכנס פה לכל הדברים. אז פה זה השורש ממש להרגש העצמי של הנעצר, לכן זה גם נקרא מודעות. אבל זה שורש לרצון להשפיע. למה? כי הוא דחה את הרגילות. עכשיו, כאן, בתפארת, הוא רואה שהוא לא יכול להישאר במצב הזה. למה? כי הוא לא הבורא. זה כמו שתפסיקו לנשום, נגיד, או תיכנסו מתחת למים. לא תוכלו להחזיק הרבה זמן. או שתהיו בחלל. למה? כי זה לא הטבע שלנו. הטבע שלנו זה רצון לקבל. זה רק משהו שאנחנו מתקללים בו. כי זה הטבע האמיתי שלנו, כאן. אבל הוא מצד שני רוצה להידמות למאציל. רוצה להיות גם משפיע. אז הוא מגיע לפשרה הכלי. מה זה לפשרה? הוא מקבל באופן חלקי, קבלה להכרח. ואז מצד אחד נותן לו להיות מקבל, אבל גם נותן לו להיות כמו בינה המשפיע. יש לו את שתי הצדדים, לכן זה גם שייך לבחירה, ספירת התפארת. ומה קורה במלכות? במצב הזה הוא רואה שאי אפשר להישאר בקבלה להכרח. למה? כי הטבע האמיתי שלו זה לקבל את הכל. ואז הוא מתפתח לבחינה ד' שזה נקרא מלכות, וזה נקרא השתוקקות מלאה. מלכות וחוכמה הן מאוד דומות, רק מה ההבדל? שבחוכמה הרצון לקבל בא מהכתר, מהעליון, מכוח העליון, וכאן בגלל שההתפשטות של האור וההסתלקות שלו, והגענו למלכות, שפה היא מרגישה שההשתוקקות באה מצידה. למה? כי פה זה הגיע מצד העליון.
התהליך הזה של המעבר בין בינה לתפארת, שכאן היא דוחת הרגילות, מקבלת מודעות, רוצה להשפיע. ופה, זאת אומרת, פה היא מתגברת על הרצון לקבל. וכאן היא מתגברת אפילו על הרצון להשפיע. כי פה היא ביטאה את הרצון להשפיע שקיבלה לה הכרח. וכאן היא חזרה למצב של ההשתוקקות המלאה שהיה לה פה. רק מה ההבדל בין פה לפה? פה זה היה לה באופן אוטומטי מטעם העליון. ופה בגלל שהיא עברה תהליך היא מרגישה שזה שלה. זה כמו ילד ששלחו אותו מהבית להיות עצמאי. עכשיו הוא מרגיש עצמאי. הוא מרגיש שהשוקקות שלו. למה? כי התהליך עזר לו להרגיש שזה שייך לו. עכשיו, יש המון חסרונות שאנחנו לא מכירים, כי אנחנו נמצאים בעולם האשליה, בעולם הזה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל הרצונות הרוחניים עצמם, הכלים שהבורא ברא, זה כלים אינסופיים, כלים מאוד מאוד גבוהים. זה כמו אם נשווה את האהבה חיצונית לאהבה. אין בכלל מה להשוות את ההבדל ברמת ההרגש, ברמת התענוג. עכשיו, אם ניקח את זה למשהו נפשי יותר או פסיכולוגי, מה זה מילוי של כלי? רגש. חסר לי משהו, אני משתוקק למשהו, ושזה מתמלא לי, אני מתרגש, אני מתפעל, אני מתמלא נפשית. וזה כמו דוגמה למילוי של כלי נפשי. אם שתיתי קפה הייתי צמא, אז זה גם מילוי של כלי, אבל מילוי של כלי מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד חיצוני. אבל כמו שיש בגוף הגשמי, בעולם הזה כאילו כלים, שזה רק כלים מדומים, וצריך להשתמש בהם, נדבר על כך בהמשך. ויש כלים רוחניים שצריך לגלות אותם ולהשתמש בהם. והם בעיקר מה שהבורא ברא, לא את העולם הזה. העולם הזה הוא רק סימולציה שמשתמשים בה, ונדבר על זה במקום המתאים. עכשיו, אז הכלי הזה הוא מורכב, הבורא ברא אותו ככה. המורכבות נותנת לו את האפשרות להשתוקק באופן מלא ובחירי מצידו. עכשיו, כל דבר בנוי ככה. גם כשאנחנו רוצים לבנות רצון חדש, אנחנו עוברים את התהליך הזה של ד' הבחינות. זה הצופן של המציאות, 10 הספירות. הכלי שהבורא ברא, הוא בא על דרך יש מאין, בהמשכה בלתי ישרה. למה? כי בבורא אין כלי חס ושלום, אין בו חיסרון. הבריאה היא מחוץ לבורא. הוא נקרא בורא על שם זה שהוא ברא את הנבראים, שברא חיסרון, רצון להיות מאושר. זה משהו פלאי שלא נתפס לנו. איך קורה דבר כזה פתאום? וגם לעולם לא נבין את זה, כי אנחנו נבראים. התפיסה שלנו מתחילה מהכלי ולמטה. והכלי, גם הבורא נתן לנו, אמנם אין לו את הכלי הזה, אז איך הוא עשה את זה אם אין לו? הרי יש חוק טבע שאומר אין נותן מה שאין בו. זה חוק במושגים שלנו, הבורא לא נתון לחוקים האלה. מפאת כל יכולתו הוא עשה את זה. אז הכלי בא בהמשכה בלתי ישרה מהבורא, למה? כי אין לו את זה. שהכלי זה החיסרון מה שאמרנו, אבל השפע, המילוי, התענוג, זה מתגלה לנו בהמשכה ישרה, וזה נקרא יש מי יש, למה? כי זה תמיד היה מבחינתנו. השפע, המילוי, השלמות, תמיד היה קיים. אבל דרך הכלים אנחנו מגלים את זה. אז זה עצמותו, שאין לי תפיסה בזה, למה? כי אני נברא. איך אני תופס את עצמותו? דרך מחשבת הבריאה, דרך רצונו להיטיב מנבראיו, שזה דבר קסום ומדהים, שהוא ברא אותנו כדי להיות מאושרים, שזה כל מה שאנחנו רוצים כל הזמן. גם אדם חלילה שמתאבד, זה גם כי הוא רוצה להיות מאושר, רק על דרך השלילה הוא בורח מייסורים. הוא אומר, הייסורים הנפשיים, שזה דיכאון, הייסורים הרוחניים כל כך קשים, אז אני מעדיף מוות גשמי חס ושלום, כדי לברוח מהייסורים הרוחניים. אני בוחר במוות גשמי כדי לא להתמודד עם מוות רוחני. אבל הוא גם רוצה להיות מאושר, פשוט הוא מאמין שעל ידי שהוא יברח מהייסורים ויהיה לו שלוות נפש, ככה הוא ישיג את האושר. אז ודאי שזה מצב לא תקין. אבל הכל נע על פי התענוג והמחוב, על פי הרצון להיות מאושר, שזה מה שהבורא ברא. אז למה אנחנו לא מאושרים? אנחנו סובלים, יש מלחמות, שחיתות, לא נגמר. נדבר על זה בשיעור
המתאים.